Работ. Ой. Надо подбиться, да? Бакамота Эля, Натар, актуальный кухник, Сирота Макарев, Зе, Рекорд, Ветибуна Ассасин. Боля Сай, Натар, Натар, Рамраика, Натар, Ардук, Пише, Танда Флю, Унисиру, Эдат, Алимбад. Искали Анатоль, Ади, Михаил У, Лохен, Белицерев, Ям, Аняй, Танду, Бакаруца, Наша, Анда, Испилия, Милитай, Испилия, Острин, אסור לפעול לא עכשיו, אסור לפעול לא עכשיו. הוא מודד את פרמי הקטן, שמנסה בכל כוח להגיד בחוץ לידון כזה, סיכויים שלא פלישים. הופה, איזה טריק. לכן מסובב אותו על ידי בעד שמאל, בואו כפיים, כפיים לפרמי שמחזיק מעמד, מאוד קשה. גם מכות, כל מכה של מיכל, הוא מתאמן איתי במועדון, מאוד מרגישים אותה, מרגישים, הופה, הופה, כפיים למיכל, המטפחת מוכנה, משיחת דריה, פלטוצ'קם, מיכל על הדרך. כפיים! ונקודה אחת ל-MFC